מכירים את היום הזה בחודש שבו סבא מתקשר ומבקש עזרה עם התרופות? אין לכם מושג, אה? אז אתם מתקשרים לרופא, אבל הוא קצת עסוק. הוא מפנה אתכם לבית המרקחת. כשהתור שלכם סוף סוף מגיע, אתם יוצאים מבולבלים אף יותר. הכירו את שירות הייעוץ הרוקחי, שיעזור לכם להפיק את המיטב מהתרופות. בדיקת תגובות בין תרופתיות, תופעות לוואי, המלצות להיענות נכונה לטיפול התרופתי. כנראה שמהיום תצטרכו לחשוב על בילוי אחר עם סבא. ייעוץ רוקחי, המלצות לנטילה בטוחה ויעילה של תרופות, איתור תגובות בין תרופתיות ותופעות לוואי, סידור תרופות, ייעוץ בתיאום עם הרופא המטפל, מתן ייעוץ אמין, מקיף ומקצועי למוסדות ולפרטיים.